אני חווה מזרחי, אני לומדת במכללה עם עמיתי. אני נשואה, יש לי שני בנים, אחד מהם שמו רועי, הוא בצבא, ורציתי להעלות איזושהי בעיה שיש לי. אז בואי ספרי לנו באמת מה הייתה הבעיה איתו, שאיתה הגעת למפגש ואיך הגדרת את הבעיה. בעצם הבעיה שלי עם רועי זה שרועי לא מתעורר בבוקר, בוודאי שהוא לא מתעורר לבד, הוא גם לא מתעורר כשאני מעירה אותו, וזה מאבקים בלתי פוסקים בבוקר, ואחרי שהוא מתעורר בעצם אני גם מסיעה אותו לבסיס. עכשיו אני מסיעה אותו לבסיס, אני מנסה להגדיר לו בדיוק שעה מסוימת להיות מוכן, רועי לא עומד בזמנים האלה, וגם כשאני קובעת שבעצם רק בשעה שאני קובעת לו אני מסיעה אותו, אני לא עומדת בזה, אני מסיעה אותו בכל שעה שהוא רוצה. זה מה שהיה אז, זה המצב זה מה שהיה שהיה אז, ואז אני נכנסת איתו בעצם למאבקים כל יום, למריבות ולמאבקים בלתי פוסקים. איך תיארת את המצב הרצוי? מה היה האידיאל שלך? האידיאל שלי זה שרועי יעמוד בגבולות שאני מציבה לו בבוקר. בעצם, שהוא יקום בבוקר, הוא יהיה מוכן בשעה שאני קובעת לו, ואז אני מוכנה להסיע אותו בשעה הזאת. אוקיי, ואז ביקשנו לך לדמיין את התמונה האידיאלית הזאת. מה התבקשת לדמיין ומה דמיינת? התבקשתי לדמיין בעצם שרועי קם בבוקר, לבד אפילו, בשעה שמתאימה לו, שהוא הגדיר לעצמו. הוא מגיע לבד לבסיס, בכוחות עצמו, בלי שהוא מבקש ממני שום עזרה. וזה בעצם המצב האידיאלי שביקשתי, שאני רוצה. בדמיון המודרך אני ביקשתי לחוות את זה יום, יומיים, שרועי קם בבוקר, מתעורר לבד. מגיע לבסיס לבד, בעצם לא משתף אותי. אני קמה בבוקר, הולכת לעבודה, עובדת את העבודה שלי, והכל מתנהל כמו שצריך. דמיינתי את זה יום, יומיים, אני התבקשתי לדמיין את זה לאורך זמן, חודש, חודשיים. כך המשכתי את הדמיון עד לחצי שנה ושנה. ואז בעצם אנחנו כמטפלים ביקשנו ממך להגיע לרגע שבו יש צרימה, שמשהו לא מצא חן בעיניך בדמיון הזה. מה בעצם גילית כשהגיעה הצרימה? כשעשיתי את הדמיון המודרך בעצם גיליתי שרועי יכול להסתדר בלעדיי, ואני לא נמצאת בשבילו. שבעצם מה שהיה חסר לי זה שרועי אבקש ממני את הדברים שאני אעשה עבורו, כדי שאני יכולה להרגיש שאני אימא טובה, שבעצם צריכים אותי ואני אימא טובה ואני מתחשבת ואני עוזרת. זה בדיוק הפוך מההגדרה שאני רציתי אותה בהתחלה, שלשים גבולות לרועי. כי ברגע שאני שמתי גבולות בדמיון, ראיתי שזה לא בדיוק מה שרציתי, כי הרגשתי שאני רוצה משהו אחר לגמרי ולא את זה. כלומר, כשדמיינת לאורך זמן את המצב האידיאלי הזה שבו את שמה גבולות לרועי והוא עומד בגבולות האלה והוא בדיוק עושה את הדברים לפי הסדר, פתאום ראית שזה לא בדיוק מה שרצית ומה שאת רוצה זה בעצם רצון אחר. כן, אני בעצם זיהיתי שאני רוצה להיות אימא טובה, להיות בשביל רועי. קצת לפנק אותו. קצת לפנק אותו ולעזור לו. ובעצם אם לי זה לא כל כך בעיה להסיע אותו לבסיס, שזה 10 דקות, אז למה אני צריכה להתעקש איתו? ובעצם היה לי יותר רצון להיות במקום הזה, מאשר לשים לו גבולות. אני זוכר שאת דיברת על זה שבעצם פתאום תפסת שאת הולכת אולי לאבד את הרגעים האחרונים, הוא כבר בן 19, 18, 19, את הולכת לאבד את הרגעים האחרונים שבו את יכולה להיות אימא שלו. שפתאום ראית שאת רוצה עדיין להמשיך להיות אימא שלו, שהוא לא כבר יהיה אחראי ובוגר כל כך מהר. כן, אני חושבת שאם הייתי רוצה שהוא יהיה אחראי ובוגר כל כך מהר, יכול להיות שהייתי מגיעה לזה. אבל רציתי להשאיר עוד את הצורך של רועי בי, בעצם שאני אמשיך להיות בתמונה, ולפנק אותו ולהיות, ואולי הייתי צריכה דווקא להודות לו, על זה שהוא נתן לי את האפשרות הזאת, להמשיך ולהיות בשבילו, להיות אימא שלו.
ואולי דרכו, דרך המאבק הזה, יכולתי לזהות את הרצון האמיתי שלי. אז אחרי שגילית את התובנות האלה, יום למחרת, מה היה אחרת? בעצם שיכולתי לראות את זה, יום למחרת אמרתי, אוקיי, אז אני בעצם צריכה להודות לרועי, ואז אני הולכת עם הרגש שאני רוצה להיות בשבילו, ואני רוצה לפנק אותו, ואני רוצה לעזור לו יותר ממה שאני רוצה להציב לו גבולות. ואז בבוקר הערתי אותו, ולא התעצבנתי. הסעתי אותו לבסיס, לאו דווקא בשעה שלי, זה היה נוח, זה היה קצת קשה, אין ספק שזה לא הלך בקלות, אבל הסעתי אותו לבסיס כשהוא היה מוכן. עשיתי את זה יום, עשיתי את זה יומיים, אין ספק שלא היו מריבות בבוקר. אני גם הרגשתי שרועי מנסו, רואה שפתאום יש לי איזושהי התנהלות אחרת, ועשיתי את זה. איך הוא הגיב לזה? הוא קצת היה מופתע, הוא לא כל כך הבין. הוא לא כל כך הבין איפה המשמעת הזאת והמריבות שלנו על הגבולות וכל העטפות מוסר וכל הביקורת גם אני לא הבנתי איך עשיתי את זה. ואני מוכרחה להגיד שהיו לנו כמה חודשים בהחלט מאוד נעימים. כשהבנתי שאני עכשיו רוצה להיות במקום הזה, ודווקא להקצין אותו ולהרגיש אותו. שאני רוצה להיות אימא טובה, לפנק, אפילו לילד בן 19, מה שלא מקובל אולי לעשות. כמה זמן עבר מאז? כמעט חצי שנה. כמעט חצי שנה מאז זה? ועכשיו, מה היית אומרת מה המצב עכשיו? מה קורה ביניכם עכשיו? עכשיו בעצם, אני חושבת, מה שאני מרגישה זה בעצם, הוא קם לבד. הוא עומד בגבולות, הוא הציב לעצמו את הגבולות בעצם של לקום בבוקר ולהיות מוכן בזמן. הוא מתקשר אליי מתי לבוא לקחת אותו, וזה בדרך כלל באותה שעה שאז אני הצבתי לו, כשרציתי להעמיד לו את הגבולות, שאז הצבתי לו אותם, בלי ויכוחים ובלי איזשהו משהו שזורם, בלי מריבות של הבוקר. אני מרגישה עם זה מצוין. תודה רבה לך, חווה. בבקשה.